אורב רוגי, עומד ובתצפת על הקבוצה שלנו. אורב הודי הוא מין פולש, צבעו שונה, גם הגודל טיפה קטן יותר מעורב רגיל. אורב הוא יצור חכם. עכשיו הוא נמצא בעונת הכינון, מחפש זרדים כדי לבנות את הקן. ההליכה שלו די דומה לנחליאל, הוא מקפץ ומנטר. יש לו צוואר אפור ואזורים מושחרים, בולטים מאוד באזור הזנב והראש. נתקרב אליו יותר, נראה, הוא איננו זז. אופס, דווקא כן.